חברה שלי רצה לעשות לי סינקר, אין לי מושג מה זה, זה איזושהי מסכה מוזרה שנפתחת במים. אוקיי, פותחת אותה. כן, מגניב. איך זה נכנס לכדור כזה קטן, ואז נפתח מסכה. אומייגאד, זה בטירוף קר. ואני לא רגילה, אני לא רגילה למסכות כאלה. אין לי מושג מה זה. היא שמה לי את זה לפנים, זה מדגדג, אין לי מושג מה זה. אוקיי. זה דווקא נעים. אוקיי, היא הורידה לי את זה. אין לי מושג מה זה, נראה לי סבון פנים, היא אמרה, כן. אז שמה לי את זה. אז אני אספר לכם סיפור בזמן ששמה את זה. ואחר כך היא לא רוצה ללכת איתי לסטוף את זה בפנים. אז הלכתי לסטוף את זה לבד, ונכנסתי לעיניים. אוקיי. עכשיו אני לוקחת את הדבר הזה אחרי שסטפתי את הפנים לבד. שמה לי הפנים, אתם לא מבינים עם זה, אני לא יודעת איך לומר. אתם מכירים ששמים את זה של האיפור? זה אותו דבר כמו זה, לא משנה. כאן אין לי מושג גם על זה, היא פשוט רצה לעשות סקינקר, אין לי מושג מה זה הדבר, והיא שמה לי את זה על הפנים, כי נעים, זה בקיצור נעים, זה ממש נעים, ואני שם עושה את הפרצופים האלה לסרטון. אוקיי, זה נעים, הבנו למה לא הפסקתי לצלם, היא שמה לי בושם, אוקיי, למה לעיניים? וסיימתי, והשיער שלי נראה נורא.